אהלן, אתם שומעים מה הדובר, תוכנית שתעשה לכם סדר בתקשורת. למי מכם שלא שמע או ראה, ערוץ 10 חווה השבוע אפיזודה של צדק חברתי במערכת החדשות שלו. זה התחיל בהתנצלות תמוהה למר ישראל היום אדון שלדון אדלסון, על תחקיר ששודר אי שם באזור ינואר. בובת החדשות, אסף צ'רנילס, נשלח לחזית להקריא את ההתנצלות בחוסר חשק רב. אבל מה שבאמת הפתיע הוא שגיא זוהר, מגיש מהדורת השבוע, בחר להתפטר בשידור חי. אל ההתפטרות שלו הצטרפו עורכת התוכנית ומנכ"ל חברת החדשות, בשל מה שהם קוראים לו צעד לא אתי, דבר המונע מהם לבצע את תפקידם כלפי הציבור. ולמי מכם שלא בקיא בנוהל ההתנצלויות, כשמישהו טוען שנפגע מתחקיר זה או אחר, הוא או הגוף שנפגע, פונים לבית המשפט ושם הכל מתברר. אבל תכלס, למי שיש כסף, יכול לקופף גם חברת חדשות מרכזית בישראל. כתגובה צפה הרשת במאמרים המצדיקים את התפטרותם של זוהר וחבריו. יש מי שאומר שכנראה המחאה החברתית השפיעה גם על הצעד הזה. תכלס אנחנו אומרים כל הכבוד לכם. מהר מאוד התברר שיש גופי תקשורת שעדיין בוחרים לרדת נמוך מאוד או נמוך מדי בשביל קצת רייטינג. השבוע, לכבוד ראש השנה, בחר המגזין ליידי גלובס את דפני ליף לאשת השנה שלו. פייר מגיע לה, מי אם לא יהיה, עשתה לנו את השנה הזאת. אבל משום מה, באתר מאקו ואתר גלובס בחרו בכותרת הבאה. בגיל 14, כשהלכתי יום אחד לבד חזרה בלילה דרך הפארק, מישהו תפס אותי ונאנסתי. זה הודחק שנים. נו באמת, זה מה שבחרתם לצטט ממנה? אחרי כל הרעיון הזה, ולמי שקרא את הרעיון המלא, קרא על בחורה כבר שחודשיים מנהלת מאבק אדיר בשביל כולנו, ונותנת שם לא מעט דברי טעם שיכלו להוות כותרת מצוינת לבחירה בה. חבל שבחרתם להיות כל כך שפלים, וכל זה בשביל מה? בשביל קצת רייטינג, עוד קליק, עוד לייק? אתם לא רציניים. מכירים את זה שאתם נתקעים על מודעות האבל כדי לראות אם מישהו שאתם מכירים מת? לי זה קרה השבוע ואתם לא מבינים מה גיליתי. מת רק אדם אחד השבוע, יולי עופר. תנוח על משכבך בשלום. השבוע בחרנו לראות איך נראים חייה של סטודנטית ואימא ל3 ילדים שחיה כמו שלימדו את כולנו. תעבדו, תלמדו, תעשו משפחה, הרצפט המוכר והישן. תכלס, המציאות כבר לא כזאת. אז הנה משפחה אחת, בוקר אחד, כי זה לא באמת פשוט כמו שאנחנו חושבים. יצא לי עכשיו לשלושתם, אילי 1,700, אדם 1,800 וארי 2,800 ביחד. מיליון בערך, לא? כן, אני מתחילה ללמוד. בקושי רב, שמתחילה שנה שלישית עכשיו בבית ספר לאחיות. לומדים כל יום, מ8 עד 3, כל יום. לפעמים 6 ימים בשבוע. יש לי בעל שעובד מאוד קשה, ואנחנו במינוס בבנק, וההורים קצת עוזרים, ונורא מצטמצמים, וגרים בבית נורא קטן. מי היום יכול להוציא את הילד באחת מהגן? אף אחד, אז תחייב את צהרון. תמיד צהרון, זה יקפיץ לך את זה, יכפיל את זה. זאת אומרת, אולי 800 שקל בחודש, זה לא כל כך הזוי לבקש לחינוך. למרות שלמה בעצם? למה זה לא יכול להיות חינם? ביחד מעל 6,000 שקל. גנים לכולם. בלי אף חוג, לא התחלתי עוד חוג, לא. גדעון סער. א', תסתנחרנו. אתם עושים חופשת לידה של 14 שבועות, תאשרו למקומות כמו ויצו ונעמת לקבל ילדים בגיל 14 שבועות. תורידו מחירים, תגדילו גנים של ויצו, תשלמו יותר לגננות, שירצו לבוא לעבוד שם, שיהיה איזשהו תמריץ ללכת לשם. ואז גם יהיה אפשר לפתוח עוד גנים של ויצו ויהיה יותר מקום לאנשים. היום אני רוצה לשים את התינוק שלי בויצו, אין מקום, יש 10 אנשים ברשימת המתנה. ואז זה מכריח אותי ללכת לשוק הפרטי, והם מפריזים. איזושהי הגבלה גם על הגנים הפרטיים. אז הגזמתי? מה, הגזמתי שרציתי 3 ילדים? זה מוגזם? 3 ילדים זה מוגזם? אולי 3 ילדים, באמת אם אתה לא עשירון עליון, זה מוגזם מבקר. זהו. ואחרי כל זה היינו מצפים שמשרד החינוך יהיה זה שאחראי על החינוך, ובטח לא משרד התמ"ת. ואגב, משרד החינוך, הנה עוד משהו שפשוט לא חשבתם עליו. והיום בפינתנו איזה זין שלא לימדו אותנו בבית ספר, איך מחשבים מע"מ. בואו נראה איך עושים את זה.
מה זאת אומרת לא כולל מע"מ? כמה זה עולה לי לפני מע"מ וכמה זה עולה לי אחרי מע"מ ומה זה מע"מ? מע"מ, מס ערך מוסף, זה בעצם מס שגובים מאיתנו בכל פעם שאנחנו משלמים על משהו. מע"מ הוא חלק מהמיסים העקיפים, כלומר, מס שאנחנו משלמים על הדרך על כל מוצר או שירות שאנחנו רוכשים ומועבר ישירות לקופת המדינה. המע"מ בארץ עומד היום על 16% ונקבע על ידי משרד האוצר. ועכשיו לשאלה החשובה באמת, איך מחשבים את זה? אז בואו נראה. אם יש לי מחיר גולמי, אוקיי? אני מכפילה אותו ב-0.16 והרי לכם המע"מ. בואו נעשה דוגמה קטנה. 86 שקלים, הרי זה המחיר הגולמי, כפול 0.16 שווה 14 ש"ח. 86 שקלים פלוס המע"מ שהוא 14 ש"ח שווה 100. 100 הוא המחיר האחרון שתשלמו בקופה. הבעיה הכי חמורה היא שלא הצלחנו לחשב איך מורידים את המע"מ מהמחיר. איזה זין שלא לימדו אותנו את זה בבית ספר. המקשרת, והיום בפינתנו המקשרת, מה הקשר בין יובל שטייניץ למיץ פטל? לפני חבר הכנסת יובל שטייניץ עומד תקציב זעום של 366 מיליארד שקלים. למי לחלק, איך לחלק, כמה לתת למי ומה? מבולבלים? גם יובל מבולבל. יובל המבולבל, בדרן הילדים ההזוי שנכנס לתודעתנו, מלמד את ילדינו על חברות ואחווה. יובל, בעל קול הזמיר, או יותר נכון קול העורב הדרוס, כנראה המשיך לככב על מסכנו עד שהרמקולים שלנו ישבתו רעב. עוד קולות שכולנו אוהבים הם אוטו זבל, במיוחד כשהוא מאיר אותנו בשעות הבוקר המוקדמות או בשעות הלילה המאוחרות. האוטו זבל הוא הבית מוביל של חבורת הזבל, אותם קלפים מטורפים שאנחנו מכירים מהאישה מה-80s. הרעיון של חבורת הזבל התגבש וצמח לסדרת טלוויזיה ואף לסרט כושל. כושל כל כך שלא ברור איך הוא לא זכה לפרס פטל הזהב כסרט הגרוע ביותר. פטל מוכר ומוצלח יותר הוא מיץ פטל, אחד מספרי הילדים הנמכר בארץ. עוד רב מחר ספרותי הוא הזמנה לפילוסופיה. ספר הפילוסופיה הנמכר ביותר בארץ שנכתב איך לא על ידי יובל שטייניץ. כמה חבל שהוא לא שר אוצר טוב כמו שהוא פילוסוף מוצלח. עד כאן להיום בפינתנו המקשרת, אני הייתי עדי, תודה שהייתם עם הדובר, יאללה ביי.